הבדיקה המורכבת והאיטית יותר, שתלויה בעצם במכשור מעבדתי, נקראת בדיקת PCR, שזו בדיקה שבעצם בודקת את הנוכחות של החומר התורשתי של הווירוס בדגימה שלקחו מהחולה. במקרה הזה, מה שבודקים זה נוכחות של RNA. לכן הבדיקה הזו מתאימה לזיהוי חולים פעילים, שבהם הווירוס מתרבה בתוך הגוף, וכמובן שהיא תלויה בכמות הווירוסים בגוף שלהם. אם האדם נדבק רק ביממה האחרונה, יש סיכוי מסוים שגם אם הוא ייבדק, עדיין לא יתפתחו מספיק וירוסים, ולכן לא יזהו את ההדבקה. מצד שני, ברגע שמחפשים את הווירוס עצמו, אם הבן אדם חולה, אנחנו כן מצפים שאחרי משלבים מאוד מוקדמים יחסית במחלה, אפשר יהיה לזהות את הווירוס, במיוחד שמדובר בשיטה רגישה. השיטה המהירה שכולנו מדברים עליה, תוך רבע שעה, חצי שעה, כמה שעות בודדות, ושיכולה לעשות יותר באופן ביתי, זה שיטת בדיקה סרולוגית, שמה שבעצם בודקים זה את הנוגדנים בגוף של הבן אדם. עכשיו, כיוון שלא מחפשים את הווירוס עצמו, אלא את הנוגדנים, והנוגדנים נוצרים רק אחרי כמה ימים לאחר שהגוף נחשף לווירוס, לפחות 5, 6, 7 ימים, בעצם בזמן הזה, עד שאנחנו נקבל תשובה חיובית שיש לבן אדם נוגדנים, כבר הווירוס יתרבה וידביק אנשים נוספים, ולכן זה לא בדיקה שיעילה לזיהוי החולים. למה היא כן יעילה? היא יעילה לזיהוי אלה שכבר פיתחו תגובה חיסונית, שיש להם נוגדנים נגד הווירוס, והם בעצם האנשים שהם כבר מחוסנים ויכולים לחזור לשוק העבודה. לכן לא ניתן בעצם להשתמש בשיטה המהירה כדי לזהות את החולים בפועל, אלא על מנת לזהות את הבריאים שיכולים לחזור ולחיות רגיל ללא חשש מהידבקות. מה כן? לאחרונה מדברים על שיטת בדיקה חדשה שמתחילים לאשר בארצות הברית, שפותחה והיא בדיקה מהירה שלא תלויה במחשוב מתוחכם, והיא כן בדיקה שמנסה לזהות את חומצות הגרעין של הווירוס, ואם באמת קיימת בדיקה שכזו והיא תיכנס לשוק, יש סיכוי שהבדיקה הזו תאפשר זיהוי של הווירוס בשלבים המוקדמים של המחלה.